כל דבר בעולם עם זהב או עם זפת נוהגים לעטוף במיני מעטפת. הסחורה היא תמיד עטופה, זאת אומרת שבחוץ היא כזאת ובפנים היא אחרת. יש דברים מתוקים כמו דבש כלפי חוץ, ובפנים מתברר שזה דווקא חמוץ. יש דברים משוחים מבחוץ במרקחת, ובפנים זו קדחת ועוד ממולחת. לפעמים אריזה ציוניסטית מסתירה מחשבה אגואיסטית, מבחוץ אידיאל ואידאה, ובפנים חביבי מי יודע, מי יודע. וראינו זה פה וראינו גם שם, איך עסקן על עסקן מתנשא, כלפי חוץ זה למען העם, ובפנים זה בשביל הכיסא. ולכן ידידי הקטן, נסתכל אך ורק בקנקן, רק בחוץ הסתכל ומשמש בו. לפעמים ידידי לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי לראות מה שיש בו, סתכל ומשמש בו. לפעמים אריזה ציוניסטית מסתירה מחשבה אגואיסטית, מבחוץ אידיאל ואידאה, ובפנים חביבי מי יודע, מי יודע. ולכן ידידי הקטן, תסתכל אך ורק בקנקן, רק בחוץ תסתכל ומשמש בו. לפעמים ידידי לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי לראות מה שיש בו, סתכל ומשמש בו. כל דבר בעולם עם זהב או עם זפת נוהגים לעטוף במיני מעטפת. הסחורה היא תמיד עטופה, זאת אומרת שבחוץ היא כזאת ובפנים היא אחרת. נסתכל בקנקן, נסתכל בקנקן, בחוץ היא כזאת ובפנים היא אחרת.